שלום לכולם, מדור בול אנד בר. לפני שנתחיל עם המניה השורית, אנחנו נסתכל קודם כל על T מהסקירות הקודמות, מניית הדיבידנדים להשקעה ארוכה בנמוך של 30 שנה. הבאתי פה את התמיכה, כרגע המניה נתמכת. היום ספציפית היא מתחילה איזושהי תנועה, מניה שזזה לאט יחסית, כמו שאמרנו. אבל יש איזושהי תנועה היום שהיא חריגה בפרי-מרקט שאולי כדאי לעקוב, אולי תחילת היפוך פה מהתמיכה החזקה. אז המניה עם הפוטנציאל השורי, ISRG, Intuitive Surgical, זו חברה שמתמחה בציוד לניתוחים, שהפכה להיות מעצמה בתחום. חברה גדולה היום שירדה לאחרונה חזק מאזור 360 לאזור 285. אפשר לראות שכאן זה היה נראה כאילו היא שוברת את התמיכה, אבל האמת היא שבסוף התמיכה החזקה היא פה, והאזור הזה הוא מאוד תמיכתי, וכל עוד המניה מעל יש סיכוי פה להיפוך. אז המניה לא הייתה שורית בזמן האחרון, אבל יש לה פוטנציאל להפוך לשורית בטווח הקצר, חזרה לכיוון השיא שלה, או שהיא תלך עוד פעם לבדוק פה את האזור, ואז צריך להיזהר משבירה. במידה והמניה תשבור את האזור הזה ותרד מאזור 276, 277, 276, כל האזור הזה אם היא תרד ממנו, זה יהיה סימן שלילי להמשך. FTNT זה הגרף הדובי שלנו להיום, אחת המתחרות של צ'ק פוינט הישראלית. בקטע מאוד מוזר, זו הייתה הנפקה שהונפקה על אזור $5, היא עשתה פי 10 ויותר, כרגע היא פי 10 אחרי הירידה, והיא היום חברה שהיא יותר גדולה מצ'ק פוינט. בזמנו היא הייתה חברה מאוד קטנה ויחסית לגודלה של צ'ק פוינט, אבל בזמן האחרון ירידה חדה בערך המניה לאחר הדוחות, ירידה חדה שהייתה פה. עכשיו, האזור המרכזי והחשוב של המניה נמצא ב-63, 63.5 כאן. מאחר והירידה שהייתה, לא, אם היינו רואים את אותו הגרף, נבנה באזור הזה של 63, זה היה אומר שהמניה נתמכה ומתחילה אולי תיקון חזרה לכיוון השיא, ושאולי הירידה הזאת היא לא משמעותית. מאחר וראינו פה ירידה מתחת לאזור של התמיכה החזקה ב-63, האזור הזה הופך להתנגדותי, וכל עוד המניה מתחת היא בסיכון להמשך ירידות. מבט על הגרף השבועי מראה לנו את הירידה, איזושהי התבססות פה, יכול להיות פה איזושהי עלייה חזרה ל-63, ודווקא החזרה ל-63 לאזור תהווה הזדמנות שורט עם סטופ מעל 66, זה יהיה שווה את הניסיון, כי מרבית הסיכויים שמהאזור הזה נראה חזרה לירידה, ואם הדבר הזה, ההתבססות הזו תישבר למטה, יצא פה עוד גל חזק שיורד, יכול לצאת עוד גל לכיוון 50, מעניין לעקוב כרגע, כל עוד מתחת ל-63 נחשבת שלילית. דוגמה לעוד חברה שהגזימה בגל המתקן של הירידות, היה פה גל עולה, אם היינו רואים פה איזושהי ירידה, ואז עוד פעם ירידה לא חדה מדי כתיקון, ואז עוד פעם עלייה, זה היה חיובי. כרגע פה הירידה היא משמעותית מתחת לאזורים התמיכתיים, מה שהופך את אזור 12.5 למעניין לשורט. אם היא תעלה ל-12.5 חזרה לאזור הזה, היא תעניין לשורט עם סטופ מעל 13. כרגע גם היא, פורד מוטורס, נמצאת במגמה שלילית. מבט אחרון לכיוון סין, JD, חברת ענק שנתמכה פה באזור 32 לאחר גל הירידות ממושך. ייתכן שגם היא מתחילה באיזשהו תיקון ביחד עם אליבאבא שגם עולה היום בפרי-מרקט, לא עלייה חדה, אי אפשר עדיין להגיד שזה עליות מטורפות במניות הסיניות, אבל יש אחרי מה לעקוב, התחיל פה איזשהו תיקון מסוים, אז הם כרגע מהמניות שהחברות הסיניות הגדולות, הם אלה שעדיין שוות איזשהו ניסיון. לעומת שוק שנראה מאוד עצבני בתקופה האחרונה.